תודה רבה לך על פעילותך. רב אלוף במילואים גנץ, אצלנו בבית הנשיא, יחד עם כל עם ישראל אנחנו כמובן מעריכים ומעריצים את פועלך עד היום, וצופים בתקווה לפעולותיך למען עמנו גם בעתיד. אבל לפי מצוות אשתי, אנחנו מתחילים עם אישה חשובה שבעלה זהו. יושבת ראש נט"ל יהודית יובל ריקנטי, יושב ראש המועצה הציבורית רב אלוף במילואים בני גנץ, כל כך הרבה מכובדים, עובדים ומתנדבים, שותפים ותורמים מהארץ ומחוץ לארץ. Welcome all our guests. Unfortunately, I have to talk, not unfortunately, very fortunately, I have to talk in Hebrew, but you are most welcome, and I'll send you the translation of what I had to say. שותפים ותורמים, נציגי משטרת ישראל, נציגי הביטוח הלאומי, כמו שאמרתי, מורותיי, מוריי, מכובדיי, כולם. חייו של אדם שחווה טראומה נחלקים פעמים רבות לשניים. מה שהיה לפני הטראומה, מלחמה, אירוע טרור, ומה שאחריהם. כמעט כל ישראלי מכיר נפגע טראומה. חבר, שכן, בן משפחה, הוא עצמו, שסובל מפוסט-טראומה בעקבות מבצע, מלחמה, אימונים, אירוע טרור, פיגוע, התקפת טילים, ונאבק ביום-יום לחזור לחיי משפחה מלאים, לעבודה, ללימודים, לישון בלילה. זוהי פציעה מתעתעת. אין גלד, אין גדם, אין צלקת שרואים. המומחים אומרים שהיא פציעה שקופה. כך הם מכנים אותה. בנט"ל, כן, כבר 20 שנה. 20 שנה נותנים לצבע. ותודה רבה לכל אלה שכל כך דאגו להקמת נט"ל ומלווים את נט"ל בכל אותם שנים. תודה רבה לכם. אתם מוכיחים שקשה מאוד להתמודד עם פוסט-טראומה, אבל זה אפשרי. יקירותיי, יקיריי, צריך להביט בכם ולהבין את עומק השינוי שחל ביחס של החברה לנפגעי פוסט-טראומה. בדצמבר 1914, חודשים אחדים אחרי תחילתה של מלחמת העולם הראשונה, אני נולדתי כשהחלה מלחמת העולם השנייה, אני לא עד כדי כך זקן, זאת אומרת. החל משרד המלחמה הבריטי לקבל דיווחים מדאיגים שמספר הולך וגדל של קצינים וחיילים מתפנים בחזרה לאירופה בשל התמוטטות מנטלית. חיילים הפכו בעקבות ההפגזות לאילמים ולמשותקים, איבדו את תחושתם, סבלו לעתים מעיוורון זמני. הפסיכולוג שבדק את החיילים כינה את התופעה בשם הלם הפגזים, הפרעה פוסט-טראומטית שאנחנו מכירים גם בשם הלם קרב. זאת הייתה הפעם הראשונה שמישהו הקשיב לנפגעי הפוסט-טראומה והלם הקרב והאמין להם מבלי שראה את בהם איזה שהם פחדנים או חלילה בוגדים. גם כאן במדינת ישראל היה תהליך דומה. מלחמה וטרור לצערי הם חלק מהשגרה בציבור היהודי בארץ ישראל לפני הקמת המדינה ובמדינת ישראל בכל 70 שנותיה. חלק בלתי נפרד מהמציאות שלנו. בשנים האחרונות גם העורף הפך חזית. גם נוסף ללוחמים בשדה הקרב, גם אזרחים ובהם ילדים ונוער נחשפים לטראומה. אף על פי כן,
לקח שנים ארוכות עד שנפגעי הפוסט-טראומה קיבלו את ההכרה לה הם זכאים. שנים רבות הרגישו נפגעי הפוסט-טראומה שמדינת ישראל מזניחה אותם, שהם נאלצים להילחם גם על כבודם. רק השנה הרחתי כאן בבית הנשיא, יחד עם נחמה רעייתי, חיילים שלנו מכל המלחמות שנפלו בשבי ונושאים בנפשם צלקות כאב. ההקמה של נטל לפני 20 שנה בדיוק על ידי הדוקטור יוסי הדר זכרו לברכה, שלצערי לא זכה לראות את החזון שלו מתגשם. יוסי היה בוגר מלחמת יום הכיפורים, שנחשף גם באופן אישי לתופעת הלם הקרב. ועל ידי הגברת יובל ריקנתי, שנמצאת כאן איתנו היום, שחוללה שינוי בחברה הישראלית, במודעות, בטיפול בתופעה ובהתייחסות לנפגעים. נטל הנגישה לציבור הישראלי את הטיפול בפוסט-טראומה, אבל היא גם שינתה את השיח, על הפוסט-טראומה. היא עזרה לחברה הישראלית להכיר בנפגעי הטראומה ולהושיט להם יד, ולהעניק להם חיבוק. יקירותיי, יקיריי, אסור שנפגעי פוסט-טראומה שסובלים מפציעה שקופה יהיו פצועים שקופים. נפגעי הטראומה צריכים להבין שהם לא לבד, שיש להם בית. ולכן בשם החברה הישראלית ובשם רבים וטובים שישנם בזכות נטל וישנים יותר טוב בלילה בזכותם, אני רוצה להודות לכל צוות נטל, עובדים ומתנדבים, ולברך את כולנו ברפואת הנפש וברפואת הגוף. היו ברוכים, וחג פסח כשר ושמח, וברכות לציון 20 שנה להקמת נטל. תודה. היום מחליפים את השעון בלילה, אבל זה לא סימן שאנחנו כבר צריכים להיות בקיץ עם מזגן כל כך חזק. נא להנדיך אותי קצת. תודה רבה. לא, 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 לא,